סמי אבו שחאדה, שלום, בוקר טוב, בצורה מסודרת. שלום, שלום, שלום. המשותפת. טוב, אתה שומע את זה, ראיתי שקפץ לך הפיוץ, כמו שאומרים. אולי בצדק. מה אתה אומר, שהליכוד משחקים איתכם משחקים? לא, אני לא חושב שהעניין פה הליכוד. אני חושב שהדיון על זה, על הלגיטימיות של הציבור הערבי והמנהיגות הערבית, הוא דיון גזעני מיסודו. עכשיו, בזה שבכלל חושבים שמותר להם לשים ולתת... גזענות? אדוני, ביקורת פוליטית זה משהו, אני אלמד אותך משהו. ביקורת פוליטית זה משהו, והוויכוח על לגיטימיות של ציבור, לגיטימיות של ציבור ושל המנהיגים שלו זה משהו. אבל אתה יודע מה אני רוצה להגיד לך משהו? קוזלובסקי אולי יצבן אותך, אולי להביא... עוד משפט אחד. אתה נשאר פה הרבה זמן, אל תדאג. קוזלובסקי ביקר אותך ואולי יצבן אותך, ואתה יודע מה? לגיטימי שתכעס. אבל אני אגיד לך משהו אחר. אתה יודע מי יעניש אתכם? מי הכי ביקר אותך? הערבים. האוכלוסייה שלך, אם לא בא להצביע, היא נתנה לך 6 או 5 מנדטים, זאת מכה שלא בא להסתן. שמע, מותר לבקר אתכם, אולי פישלתם, אולי גם על הלגיטימיות שלכם עשיתם אינטיפאדה, כשקראתם לחיילי צה"ל רוצחים, כשקראתם למדינת ישראל אפרטהייד, אולי אתם משלמים את המחיר הזה. עכשיו גם בתוך הציבור הערבי. עכשיו, חשבון נפש במשותפת, כולנו חייבים, זה לא קשר לכלום. התוצאות היו פחות טובות ממה שאנחנו רצינו, ומה שאנחנו תכננו, ומה הספרים שהיו לנו. על זה אנחנו צריכים חשבון נפש, ללא קשר לכלום. אני מדבר על רמת הדיון הגזעני במפה הפוליטית, במערכת הפוליטית בישראל. עכשיו, אני יודע, כשאני אומר את המילה גזענות, קשה מאוד ליהודים בארץ, כי הם מבחינתם, גזענות הם יכולים להיות רק הקורבנות שלה, הם לא יכולים להיות המקרבנים. עכשיו, זה קשה, יש בזה משהו פסיכולוגי קשה. עכשיו, את זה אני מבין, אבל אני אומר שדיון דומה, מה שהיה בין הליכוד לליכוד פה, בכל חברה מתוקנת בעולם, זה היה מזעזע את החברה. וזה שלא רואים את זה. וזה שמה? אפסים כמו בן גביר סמוטריץ', לגיטימיים. תראה, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, לא, אבל אני רוצה להגיד משהו, חבר הכנסת אבו שחאדה. ואני, מדברים על הלגיטימיות שלי. רגע, למה בן גביר? אפסים כאלה, נו בן. אני אגיד למה. מי ששם בתוך המצע הפוליטי שלו, לא בפליטת פה פה ושם, בתוך המצע הפוליטי שלו, טרנספר, לגרש בני אדם. מי שמדבר על השמדה של אויב, מי שמדבר על מלחמה טוטלית, מי שמדבר על הריסת מסגד אל-אקצא, לגיטימי? חבר'ה, איפה אתם חיים? אחרי השני, אני רוצה להעיר הערה, לפני שמדברים על עניינים פוליטיים פרטיים. המזל שלכם, שחלק גדול מהעולם הנאור, יש לו בדיוק את אותו תסביך של הגזענות. רגע, שנייה, אבל חבר הכנסת אבו שחאדה, אני רוצה להגיד משהו, הזויות הזויות ולא אנושיות. רגע, אפשר, אבל זה לא רק דיון, רגע, שנייה, אמרת? אנחנו ועדת פרשן. לא, אבל יש פה אורח. יורם, אתה פרשן. אני פרשן שיושב חצי שעה ולא מצליח להשחיל פה מילה, וכל הוויכוח הפך להיות המאבק בין הערבים ליהודים. זה לא המאבק כרגע. וזה לא הסיפור, אתם רוצים לעבור את זה לשם, מי יחשוד בך שאתה לא יודע להשחיל מילים? לא, אבל אתה שפצי שם, אתה מבקש רשות דיבור, ואתה לא... אלכסנדרה מדברת ואנחנו כולנו... כן, אם כבר יש למי שקושי להשחיל פה מילה, זה לי. אז אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, אמרת ש... דיברת על לגיטימציה, עכשיו אני מסכימה איתך שיש לפעמים דיון גזעני, אבל לגיטימציה של מנהיגים היא כן על הפרק, כמו שאתה מעלה... ספק לגבי הלגיטימציה של סמוטריץ', שאפשר לא לצפק לגבי חברי כנסת של מפלגות שהולכים לבקר אסירים, שלפעמים מבריחים להם פלאפונים. זה לא מנותק מאיזשהו הקשר, אתה מבין? אבל זה אני רוצה רק להעיר הערה אחת. יש כאן מקום לדיון גם כזה, אבל אמרנו את זה. אני רוצה לקחת את זה גם לדיון הפוליטי הבא. בנט כראש ממשלה, בתמיכה שלכם מבחוץ, או בהימנעות שלכם מבחוץ, זה משהו שאתה יכול להעלות על הדעת? אני יכול לעלות על הדעת, כי אני פה ממליץ עליו לראש ממשלה. הדיון פה על ההמלצה לראשות ממשלה, לא על הוועדה לקישוט הכיתה. אם הוא מקבל את המצע הפוליטי שעל בסיסו אני נבחרתי, שזה מצע פוליטי דמוקרטי, שהיא ביסודו שוויון, והוא מוכן לדבר על שוויון וצדק לכל האזרחים, השאלה היא מבחינתכם, כמו ששמענו מעיסאווי פריג', השאלה היא גם מבחינתכם הכי חשוב שנתניהו יעזוב. לא, לא. אנחנו מבחינתנו הבעיה עם נתניהו היא לא בעיה אישית. זה שהוא בן אדם מושחת ובכל חברה מתוקנת, הוא בכלל לא יכול לרוץ לבחירות, זה משהו אחר.
ואנחנו גם מסכימים דרך אגב, אני באמת חושב שהוא מושחת ושהוא מסוכן, והוא נותן לגיטימציה גם לאנשים כמו בן גביר ותופעות הזויות כאלה, אני באמת חושב שיש אינטרס להתפטר ממנו, זה אינטרס רציני להתפטר ממנו, אבל אני לא מחליף את נתניהו בעוד מישהו שיעשה דברים דומים. אם אני רוצה להחליף את נתניהו, אני רוצה להחליף את הקו של נתניהו, את המדיניות של נתניהו. נתניהו האיש זה אחד בתוך זירה פוליטית שרובה מושלת. אם נתניהו... אם קמה ממשלה שיש בה בנט, עבודה, גנץ, לפיד, זה לא נתניהו, זה לא את המדיניות. אתה יודע את זה הרי, אבו שחאדה. אתה יודע שאתה צודק. הרי אם אתה מכניס בממשלה אחת את כל הצ'ונט הזה, בסדר? את כל התרכיז הזה, את כל הערבוב הזה, זה לא יכולה להיות אותה ממשלה. זה לא יכולה להיות אותה מדיניות. זה משהו אחר לגמרי. ולכן, אפריורית, גם אם בנט ראש הממשלה, זה לא נתניהו ראש הממשלה, זה משהו אחר לגמרי. כן, אפריורית. נתניהו לא יכל לנהל את המדינה בדרך שבה היא מתנהלת היום, לפי התיקים הפליליים שלו, אם הוא היה המושחת היחיד במערכת הפוליטית. בשביל זה הוא צריך רוב, כדי שבן אדם אחד יוכל לקח את כל המדינה על מוסדותיה, לארבע מערכות בחירות, רק בשביל המשפט שלו. הרי אין באמת דיון פוליטי מעמיק, רציני, אולי אנשים חושבים שהוא לא מושחת. סער לבין נתניהו, נכון, אידיאולוגית, סער נתניהו זה ליכוד א', ליכוד ב'. בנט לא המציא משהו חדש אידיאולוגית, נכון? ליברמן אותו דבר. הרי למה אין מדינה ואין, סליחה, למה אין ממשלה ואין תקציב וזה מתנהל בצורה של קיוסק פרטי של משפחת נתניהו? כי יש בן אדם אחד שיש לו תמיכה לנהל את המדינה כמו הקיוסק הפרטי שלו. יפה, שים רגע, אתה סימנת לי שאין מצב שרם תירד מתחת אחוז החסימה. נכון, יש להם ארבעה מנדטים מלאים, יש להם כבר. ויש להם גם אפילו... אבל היו להם חמישה, ואז הם ירדו לארבעה. חלק מהטעות החמורה מאוד שהם עשו פה, זה שאם היה הסכם עוטפי קולות, יכול להיות שהם גם היו נהנים ממנו. זה שהם לא הסכימו להסכם עוטפי קולות. גם אתם עלולים, מה שנקרא, להידפק מזה. לצערי הרב, קודם כל, אני מבחינתי בגדול, מנסור כבר עשה את העבודה. נתניהו רצה אותו למשהו אחד ברור ובטוח. להוריד את הייצוג הערבי בכנסת. לא משנה מה היו התוצאות. 4-6, 5-6, 4-7, זה כבר לא רלוונטי. חוק מ-15. הוא כבר שירת את נתניהו בנושא הגדול הזה. לדעתי גם כל הדיון עכשיו מסביבו הוא רק דרמה תקשורתית מיותרת. מבחינת נתניהו, מנסור עשה את העבודה, מנסור הולך הביתה. נגמר. הוריד אותנו מ-15 ל-10 מנדטים. מבחינת נתניהו הוא כבר עשה את השירות שהוא רצה ממנו. רגע, ושחדם, מנסור הבאס מבין את זה? הוא מבין שהוא נדפק? שהוא היה סתם פיון במשחק של נתניהו? אני חושב שלא, לצערי הרב, אני חושב שהוא, זה מה שעושה את זה הרבה יותר חמור. ניחא, אם פוליטיקאי היה עושה צעד מחושב במודע וטועה, אז זאת טעות, אבל כשהוא עושה את זה והוא גם לא מודע לזה, זאת טעות הרבה יותר חמורה. זה מה שאני חושב. למה הוא לא מודע? הוא לא מודע שמה שהוא עשה, הוריד בצורה דרמטית, בשליש. את הייצוג הערבי בכנסת. רגע, מאיפה לך לדעת שבמקרה אחר, אם הייתם רצים כגוף מאוחד, הייתם מקבלים, לא הייתם מקבלים גם ככה את אותם 15 מנדטים, גם בגלל אחוז ההצבעה, וגם בגלל שהציבור הערבי, אתה יודע, קצת מאס בכם אולי. כי אני מכיר את הציבור שלי, כי אני מכיר את הציבור שלי, ויש לנו גם ניסיון מאוד קרוב. הרי זו מערכת בחירות רביעית בתוך פחות משנתיים. לדפוסי ההצבעה בחברה הערבית היה היגיון מסוים. חלק גדול מהציבור רוצה אחדות. ומי ש... يعني כשברגע שאין אחדות, הוא מעניש דרך אגב את כל הצדדים. ומי שנפגע דרך אגב, זה גם כל הצדדים. גם רעם נפגע דרך אגב, בניגוד למה שנאמר עכשיו בכל הדיונים, גם רעם נפגע בייצוג שלה, גם שאר המפלגות נפגעו. בטוח, תראה מנסור עבאס כוכב השעה, ומקבל לבד ארבעה מנדטים, אבל אני רוצה לשאול אותך. אבל הוא לא לבד, זה קודם כל מאזן גנאים, שהוא היה המתחרה שלי בפריימריז בבלד. אבל אני רוצה לשאול אותך משהו, לא בפטרנליזם. לא, אבל אולי שנייה, יש פה סוגיה. שאנשים ידעו את הפרטים. לא, אבל אלכסנדר ואני מדברים המון על זה שהציבור הערבי בעצם מעניש אתכם עליו, לא? כן, לא ידעתי מעניש, אבל לא מאמין בכם כל כך. חשבון נפש, בדיוק. לא מאמין בכם. אז השאלה אם אין מקום בכלל לחשבון נפש מתיתכם, לא רק מנסור עבאס, ולא רק אנחנו, ולא עצמו. אלכסה, אם שמת לב, המשפט הראשון שלי היה, שכולנו חייבים חשבון נפש, גם בתוך המשותפת, וגם ברעם, וגם בכלל. כי התוצאות של הבחירות... אבל במה סגיתם? מה סגיתם? עזבו רק את המצב של
ירידה של המשותפת. יש פה השתלטות מלאה של המתנחלים למיניהם ברמה הפוליטית. יש בנט ויש את בן גביר סמוטריץ' ויש להם ייצוג בכל המפלגות הערבית. האחרות. אלה דברים שמדאיגים אותי כפוליטיקאי. אני ההשתלטות של הימין ושל הימין הקיצוני במדינה על מוסדותיה, זה דבר שאסטרטגית מדאיג אותי. העניין פה הוא לא רק עוד מנדט פה ועוד מנדט שם. הדרך שבה נראית המערכת הפוליטית במדינת ישראל היא דבר שאמור להטריד ולהפחיד כל מי שאכפת לו קצת מזכויות אדם. אני תוהה מה קרה לאזרחים הערבים. כל מי שאכפת לו קצת משוויון, מצדק, מדמוקרטיה. חבר הכנסת שחאדה, איפה היו הערבים? לא מבינים את זה? הרי האזרחים הערבים מצד אחד רוצים מעורבות, מצד שני לא באו להצביע. יש כמה סיבות טובות למה הם לא באו. זה הצבעה נמוכים כל כך, לא היו כמה שנים. יש פה כמה סיבות טובות. למה? א', מקרה הרצח המזעזעים שהיו לאחרונה באום אל-פחם, ג'לג'וליה, קלנסווה, השפיעו בצורה אדירה על כל האווירה בחברה הערבית. הקורונה, שעכשיו אנחנו, ברוך השם, סוף סוף שומעים גם דברים טובים בעניין הזה, פגעה בחברה הערבית בצורה הרבה יותר קשה מהממוצע בכל הרמות, גם ברמת החינוך, כי לא היה לנו תשתיות כדי ללמד מרחוק. בכלכלה, בגלל שהכלכלה שלנו בעיקרה כלכלת שירותים, אז חלק גדול מאוכלוסייה עכשיו, כל זה מצטרף לאווירה מאוד קשה. אוקיי? וביקורת והסתה של שנים. כנגד המנהיגות הערבית וכו'. זה השפיע וחלקל גם על חלק מהציבור. על מי, מי שרואה את הקונטקסט, עטילה, מי שרואה את הקונטקסט, מבין שדווקא בקונטקסט כזה, יש פה עניין של הצלחה של המפלגות להוציא את האנשים להצביע. אז אני חייב לשאול אותך, על מי תמליצו? עם המספרים שיש לכם ביד, מה תעשו? העמדה שלנו, שאנחנו נמליץ על כל מי שקרוב לעמדות הפוליטיות שלנו, כי אנחנו בסוף מפלגות פוליטיות, ואנחנו נבחרנו על בסיס מצע פוליטי. אם יש שותפים למדינת כל אזרחיה, והקמת משטר פוליטי שמבוסס על צדק, שוויון ודמוקרטיה לכל האזרחים, ללא הבדל בין יהודים לערבים. עכשיו, אם אזרח מסוים מחליט להתפלל כיהודי, לא מתפלל, זה בינו לבין אלוהיו. אנחנו רוצים שהמדינה תהיה מדינה ניטרלית, שמתייחסת לאזרח בהיותו אתם אזרח. אתם רוצים שמדינת ישראל תפסיק להיות מדינה יהודית? הוא עושה רעש ואז אני מאבד את היכולת שלי לדבר. אני רוצה שהמדינה תהיה מדינה ניטרלית, שמתנהלת כמו כל משטר דמוקרטי אחר בעולם. אם יהיה לזה שותפים, אני אשמח מאוד. אתם ממליצים ביחד אגב או שכל סיעה בנפרד? אני חושב שאנחנו נתנהל רק ביחד בכל הדרך. אז הדיבורים שכבר שמענו אתמול בכל מיני מקומות על זה שגם המשותפת כבר לא משותפת, אין דברים בגו? לא שמעתי על שום דבר כזה. היו כמה כלי תקשורת שאתה... תשמע, התקשורת, כדי שתחזיק את הציבור כל כך הרבה זמן מול המסך, צריכה דרמה, אלכסה, היא חייבת דרמה. יפה, יפה. טוב, חבר הכנסת שחאדה, המון תודה שהגעת אלינו. תודה רבה לכם, תודה.